number 6, Slide. Pigeon Shop, Foul. Overlooking, Mahmif and Steven Dennis. Andiamo su Rush. Kadima Elzelia, Kadima! Yeah.
Don Giacomo, Marcos, Tui e Pedro. קהל יקר, בסיום המשחק אנו מאפשר ירידה לפרקט רק לאחר אישור שלי כשהשופטים ירדו לחדר ההלבשה. Come on.
לאומי. על יקר, תודה רבה לכם שבאתם למבצע יובל, נא לא לרדת לפקט.
הסוף זה היה, אתה יודע, התעוררנו, קיבלנו איזה שתי שלשות בסוף שעון שיכלו אולי לשנות את המשחק, אבל הגנתית, חוץ מלהגיד בושה וחרפה, איך שאני רואה, אין לי מילה אחרת, אין לי הגדרה אחרת. היינו רכים, אפילו תאומים פשוטים שאנחנו עושים בדרך כלל, לא עשינו. למה זה קרה? לא, באנו מוכנים. אתה יודע, אומרים לבוא מוכן לכל משחק, להבין את החשיבות. אפשר לחפש תירוצים, להגיד ירידת מתח, שמה ירידת מתח. בושה וחרפה איך שנראינו, אין לי מילה אחרת. אני המאמן, אני אחרי שנראינו ככה, בואי ובואי אם נראה עוד פעם ככה. זה המשחק הכי גרוע שלכם העונה? המשחק הכי מביש. מבחינתי לפחות, מבחינת המאמץ, מבחינת האנרגיות, מבחינת הגנה, התקפה, אוקיי, אז יש ימים פחות טובים, יותר טובים, אבל הגנה ודברים שאנחנו כן עושים וכן מדברים עליהם. אני רואה כאילו הפיק אנד רול שלנו זה כמו טיילת. לא יודע למה נראינו ככה, כי לפחות בשבוע האחרון הגנתית נראינו טוב. אבל, אתם יודעים, שיש אירופה ויש גביע ויש ליגה, יש כל יומיים משחק, אין זמן לקטר, אין זמן להוריד את הראש. יש לנו משחק סופר חשוב ביום ראשון בחיפה. קבוצה די דומה למה שראינו פה, שלושות, ואני מקווה שנבוא אחרת. עד כמה השחקנים החסרים משפיעים על זה? אני לא אוהב את זה, זה תירוצים. אבל זה משפיע. כן, מן הסתם זה משפיע, אבל צריך לדעת לעשות הכי טוב ולהסתדר עם מה שיש. פציעות הם חלק של כולם. אין מה לעשות, יכול להיות שאנחנו נבוא ככה גם ביום ראשון, וזה לא תירוץ להיראות כמו שנראינו, בטח לא בצד ההגנתי. נגמר הערב הסיפור שלכם באירופה? אלה הם קרי נס, אני לא מאמין בזה. עדיין יש לנו שלושה משחקים באירופה. דבר אחד טוב שקורה לנו באירופה, אנחנו נפגשים ברמה פיזיות אחרת, שאני, לדעתי, עוזרת לנו בליגה, לפחות ברמה ההגנתית. היום זה הייתה סתירת לחי מבחינתי. אני אעביר את זה טוב טוב לשחקנים, אני מבטיח לך. ואני מקווה שנדע לצאת מפה, כמו שאומרים, לדרך חדשה ביום ראשון.